הנה יום בא לאדוני וחולק שללך בקרבך ואספתי את כל הגויים אל ירושלים למלחמה ונלכדה העיר ונשסו הבתים והנשים תשכבנה ועשה חסי העיר בגולה ויתר העם לא יקרת מן העיר ויעשה אדוני ונלחם בגויים ההם כי יום הלחמו ביום קרב ועמדו רגליו ביום ההוא על הר הזיתים אשר על פני ירושלים מקדם ונפקע הר הזיתים מחסיו מזרחה וימה כגדולה מאוד ומשחסי ההר ספונה מחסיו נרבה מנסתם גהרי כי יגיע גהרים אל הסל מנסתם כאשר נסתם פני הרעש במעוזי המלך יהודה ובאדוני אלוהי כל קדושים עמך והיה ביום ההוא לא יהיה אור יקרות וכיפרון והיה יום אחד הוא יוודע לאדוני לא יום ולא לילה והיה לעת ערב יהיה אור והיה ביום ההוא יסעו מים חיים מירושלים חסים אל הים הקדמוני וחסים אל הים האחרון בקיץ ובחורף יהיה והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד יסוף כל הארץ כערב מגבע לרימון נגב ירושלים ורעמה וישבה תחתיה למשער בנימין עד מקום שער הראשון עד שער הפינים ומרדל חננאל עד יחווה המלך וישבו בה וחרם לא יהיה עוד וישבה ירושלים לבטח וזאת תהיה המגפה אשר יגוף אדוני את כל העמים אשר סבאו על ירושלים עמך בשרו והוא עומד על רגליו ועיניו תמקנה בחוריהן ולשונו תמח בפיהם והיה ביום ההוא תהיה מהומת אדוני רבה בהם והחזיקו איש יד רעהו ועלתה ידו על יד רעהו וגם יהודה תלחם בירושלים ואוסף חיל כל הגויים סביב
זהב וכסף ובגדים לרוב מאוד, וכן תהיה מגפת הסוס, הפרד, הגמל והחמור, וכל הבהמה אשר יהיה במחנות ההמה, כמגפה הזאת. והיה כל הנותר מכל הגויים הבאים על ירושלים, ועלו מדי שנה ושנה להשתחוות למלך אדוני צבאות, ולחוג את חג הסוכות. והיה אשר לא יעלה מאות משפחות הארץ אל ירושלים להשתחוות למלך אדוני צבאות, ולא עליהם יהיה הגשם, ממשפחת מצרים לא תעלה, ולא באה ולא עליהם תהיה המגפה, אשר יגוף אדוני את הגויים, אשר לא יעלו לחוג את חג הסוכות. זאת תהיה חטאת מצרים וחטאת כל הגויים, אשר לא יעלו לחוג את חג הסוכות. ביום ההוא יהיה על מסילות הסוס קודש לאדוני, והיה הסירות בבית אדוני כמזרקים לפני המזבח, והיה כל סיר בירושלים וביהודה קודש לאדוני צבאות, ובאו כל הזובחים ולקחו מהם ובשילו בהם, ולא יחינני עוד בבית אדוני צבאות ביום ההוא. גואלנו אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל.